לפחות ביותר מקרים ממה שמטפלים היום. לפחות. לירון, תודה רבה. תודה. שאלת הגנטיקה והמוסר, או מה שאפשר לקרוא לו בקיצור תינוקות בהזמנה, מעסיקה אותנו כבר לא מעט שנים, אבל אתמול קרה כנראה דבר דרמטי שמציב את הדיון הזה באזור ממשי יותר. מדען סיני מצהיר שהוא הצליח לשנות את הגנום של תאומות, בנות לאב שנושא את נגיף ה-HIV, וכך בעצם לדבריו הוא הופך אותן לחסינות מפני מחלת האיידס. לצד התדמה שעוררה הצהרה של המדען, עולות שאלות כמובן של אתיקה, ומוסר כמה רחוק אפשר להגיע. איתנו בעניין הזה הפרופסור נועם שומרון, ראש מעבדת מחקר בתחום גנומיקה, אוניברסיטת תל אביב, שלום לך. עלה טוב. ולפרופסור משה צימרמן, היסטוריון האוניברסיטה העברית, שלום. ערב טוב. אוקיי, נועם, בוא תגיד לנו קודם כל, המחקר הזה של אותו סיני לא מגובל, לא בכתב עת נחשב ולא באסמכתאות, אז מה כן יש בו? את המחקר שלו הוא ביצע בסין, אבל אומרים שהוא הציג את העבודה שלו גם בכנס בהונג קונג, וגם נתן את הנתונים לחוקרים בארצות הברית לעבור עליהם, וכנראה שמה שהוא ביצע אכן נכון. בואו נצא מנקודת הנחה שמה שהוא ביצע זו האמת, ובואו נתייחס לשינויים הגנטיים שמתרחשים בעוברים. אז אתה מברך עליהם? אני חושב שריפוי גנטי הוא תהליך מאוד חשוב ומבורך, אם מבצעים אותו תחת הסייגים הקיימים והחוקים הקיימים. צריך להיות מאוד מאוד זהירים ולהשתמש בטכנולוגיה הזאת, קודם כל לרפא מבוגרים שחולים מאוד, ורק אחרי זה להתקדם לשלבים אחרים. זאת אומרת, רק אחרי זה למנוע מבעוד מועד תינוקות שיוולדו מחוסנים. אני חושב שזו שאלה מאוד מורכבת. בעולם המערבי הסכימו שלא מבצעים שיבוטים בעוברים או בתינוקות, ותחילה אנחנו רוצים לרפא את האנשים המבוגרים החולים ולא להעביר את השינויים האלה גם לדורות הבאים. אוקיי, בואו לפני שנמשיך נראה מה אומר דיקן בית הספר לרפואה בהרווארד מהיום על אותו מחקר. There's certainly more acceptance of the use for alleviating disease, alleviating suffering. But what about just disease risks? And what about traits that we might call enhancements? Should this be a technology that we use to affect a child's ultimate height, their skin color, maybe their various other traits? That on which are the basis of much of our discussions. פרופסור צימרמן, עמדתך, אתה כהיסטוריון אולי מבין שבכל זאת לשם אנחנו הולכים והדיון שלנו לא בדיוק ישפיע על מישהו. גם אם זה הכיוון, מה שהכי חשוב הוא לעשות את זה בצורה מאוד מבוקרת. אני אומר את זה בתור היסטוריון מכיוון שיש לנו כבר מקרה אחד מאוד מפורסם ברייך השלישי של ניסיון להתערב בחוקי הטבע כאשר מדובר בתורשה. והניסיון הזה הוא התראה גדולה מפני מה שיקרה בעתיד. בואו נדמיין מצב, אחרי זה נדבר באמת על היתרונות והחסרונות, כי אין דין חיסון מאיידס כדין עיניים כחולות, אבל בואו נדבר על מצב שיש למשל קוריאה של קוריאה הצפונית של הדבר הזה, והם אומרים סליחה, לכם יש את האמנות שלכם, אנחנו לא מחויבים להם, אנחנו הולכים בעשר שנים הקרובות לייצר כאן רק תינוקות יפים, בריאים, גאונים. מה העולם יכול לעשות מול דבר כזה? זה כבר למדנו פעם אחת. אני מסכים שזה מאוד בעייתי מבחינה טכנולוגית. האפשרויות קיימות, אבל העולם המערבי מקיים כנסים אתיים בנושאים הספציפיים האלה כדי למנוע את הניסויים בבני אדם בסופו של דבר, ולהבין את הטכנולוגיה לפני ההתקדמות לשלב הבא. אבל לא צריך לשכנע אותנו, שאני אומרת אותנו, אני מדברת עליי, אדם שאינו רופא ואינו מבין ואינו פרופסור. אני מסתכלת על המחקר של אותו סיני, וזה נשמע לי כמו דבר חיובי. אתם מסתכלים עליו ואתם אומרים צריך להיזהר. אז תסבירו לי למה, מה ההבדל בין זה לבין זה שאנחנו עושים אין ספור בדיקות בהיריון, לגלות שאין תסמונת דאון, לגלות שאין שלל מחלות, ואנחנו מבצעים הפלות אם יש את המחלות האלה? זה מדרון חלקלק, בבירור מדרון חלקלק, וזה בדיוק הניסיון שאנחנו לומדים אותו מהמאה ה-20. גרמניה היא מדינה שמאוד מקפידה בנושאים האלה של הטיפול בהתערבות בביולוגיה, התערבות במבנה הגנטי,
בגלל הניסיון ההוא, ואז הם לא מתחילים עם מקרה כמו שאנחנו שמענו אתמול של התערבות מסוג הזה, אלא הרבה יותר מוקדם. הם גם שואלים את השאלה שבארץ מחמיצים לשאול אותה, mm-hmm. עד כמה מותר לנו להתערב בנושא הזה של הריון, אם יש איזשהו פגם בעובר. איזה זכות יש לנו? סליחה, איזה זכות יש לנו להתערב בשלב הזה? אתה צריך לשאול את השאלה כבר בשלב היותר מוקדם, כדי שלא תיכנס לשאלה רק בשלב היותר מאוחר. ולשאלה שאת שואלת, איך אפשר להגביל דיקטטורה כמו צפון קוריאה מלעשות דבר, מה אפשר לעשות נגדה? ברור, האמנות הבינלאומיות מיועדות לשמור באופן אפקטיבי, לפחות על כך שסוג כזה של מדע או טיפול בעזרת המדע לא יוכל לחרוג אל מעבר לגבולות של המדינה הזאת, כי אנחנו, שוב פעם, אני מדגיש, מכירים את הסיפור של הרייך השלישי. הם עשו את הניסיון, ואנחנו בארץ ודאי צריכים להיות מאוד רגישים, כי מה היה דוקטור מנגלה? דוקטור מנגלה היה איש שעבד במחנה ריכוז כדי להסיק מסקנות מסוימות בתחום של המחקר. הוא עבד בתור אסיסטנט של גדול החוקרים הגרמנים בתחום התורשה. כן, פרופסור שומרון, אתה שומע את הדברים האלה של, של פרופסור צימרמן, ודיברת קודם על סייגים. אנחנו הרי לא בשאלה של אם, אלא בשאלה של מתי. אז מה הם הסייגים בעיניך שצריכים להיות? אז יש התקדמות בתחום הזה. החוקרים מתכנסים ומדברים על הטכנולוגיה שהופכת להיות הרבה יותר זמינה. הטכנולוגיה הזאת של שינוי גנטי מאוד ספציפי התפרסמה בפעם הראשונה בשנת 2013, הטכנולוגיה של קריספר, וההתקדמות הייתה מהירה מדי, והחוקרים התכנסו ודנו האם יש צורך להאט עכשיו את המחקר ולעצור בשלב של חיות, של עכברים ושל קופים, וזו התקדמות... ואתה אומר כן? זו התקדמות מאוד מבורכת. זה די נדיר לפגוש מדען שאומר צריך להאט מחקר. אז זה לא רק אני כמובן, המובילים בתחום בארצות הברית ובמדינות אחרות יושבים ואומרים, זו פעם ראשונה שאנחנו מאיטים בעצם את ההתקדמות כלפי הקליניקה, המטרה שלנו היא לרפא אנשים, אבל פעם ראשונה שאנחנו עוצרים את עצמנו ואומרים, בואו נסתכל רגע מסביב, נבין מה ההשלכות של כל התהליכים הללו. אם אנחנו לא חושבים על מה שיקרה בעתיד בצורה מסודרת ולא מנסים מספיק, אנחנו נעשה דברים שאנחנו נצטער עליהם. ייבשנו את הביצה ואז גילינו שעשינו טעות. הדבר שמדובר עליו כאן הוא הרבה יותר חמור מייבוש ביצות. והתוצאה יכולה להיות הרבה יותר חמורה. כן, הבעיה עכשיו היא שהטכנולוגיה יותר זמינה כמובן, וחוקר בסין יכול לשבת ולעשות את זה בחצר האחורית שלו, ועל זה כמובן אין שליטה. פרופסור שומרון, פרופסור צימרמן, תודה רבה לשניכם. לילה טוב. לילה טוב. כל מסעדן חולם כנראה על רגע שבו ישבחו את המסעדה שלו במגזין אוכל או באיזה...